שלום לכולם, ברוכים הבאים לסרטון אודות שיעור ניסיון ביחד איתי. שמי לי, מורה ומייסדת תוכנית לי קרעד. בסרטון זה אני אראה לכם את כל השלבים מההתחלה ועד הסוף בשיעור ניסיון וגם בשיעור כללי, ולכן אני אשמח שתישארו ביחד איתי עד סוף הסרטון. אז קדימה, בואו נתחיל. כאן אנחנו יכולים לראות שהתלמיד פנה אליי באופן ישיר כשהוא מציג את הצורך שלו בסיוע פרטני בנושא משוואות. כשההתמקדות העיקרית שלנו תהיה בשיעורי הבית שאיתם מתקשה התלמיד, ייתכן והוא ניסה אותם וייתכן שהוא בכלל לא ניגש אליהם. אז בחלק זה באמת אפשר לראות את התגובה שלי. קודם כל חשוב לי לציין שאני גם היום מתרגשת מכל תלמיד ותלמידה שפונים אליי באופן אישי, ומבחינתי זה ממש לא מובן מאליו. שני דברים שאני בדרך כלל מבקשת מתלמידים כשאנחנו מתחילים את הקשר הראשוני זה לדעת את השעה שפחות או יותר נוח להם ללמוד אונליין. יש תלמידים שמעדיפים ללמוד ישר אחרי בית הספר, ויש תלמידים שמעדיפים לעשות הפוגה, ולאחר מכן להמשיך ללמוד. בנוסף לכך, כמובן שיש לקחת בחשבון גם חוגים ופעילויות נוספות, וכמובן שאני מבקשת צילומי מסך, כולל תשובות, כדי ליצור בעצם מיקוד והרגלי למידה נכונים. לאחר מכן אנחנו יכולים לראות שאכן התלמיד שלח לי גם את אותם תרגילים שהוא קיבל לשיעורי הבית, כולל התשובות, ובזה שהוא ביצע את השליחה הזאת, זה כבר מכניס אותו לאיזשהו מוד שהוא יותר לטובת למידה. זה באמת מראה לי גם על הרצון ועל הנכונות של הילד, שהוא כן רוצה ללמוד, שהוא יודע במה הוא צריך סיוע. כאן אני כבר שולחת קישור למפגש, וזאת לאחר שקבענו תאריך ושעה שנוחים לתלמיד. חשוב לציין שהקישור הזה גם משותף עם ההורה, והוא יכול להיכנס בכל שלב לשיעור ולצפות. כאן ניתן לראות את החלק הראשון של השיעור, שבו אנחנו בעצם מתמקדים באותה משימה שבה התלמיד היה צריך את החיזוק הנקודתי. כאן אנחנו יכולים לראות את סימן ה-V הכחול שמופיע ליד כל תשובה. בתרגילים מתוך שיעורי הבית, בעצם זאת ההצלבה של הפתרון שיצא לנו בהתאם לתשובות. בנוסף אנחנו יכולים לראות שליד חלק מהתרגילים מופיע הסימון האדום. תוך כדי שאנחנו פותרים את התרגיל עולים אצל התלמיד שאלות על כל מיני מושגים בסיסיים, ולכן אנחנו באותו עת מציינים את אותו מושג ולאחר מכן מדברים עליו בהרחבה. זה החלק השני של השיעור, לאחר שפתרנו את שיעורי הבית ובדקנו את התרגילים, שזה היה חלק יותר טכני. החלק השני של השיעור יותר מתמקד בצרכים של התלמיד. ראשית נתמקד בהערות, החלק הימני. לכל הערה יש משפט שמתאר אותה בשפה מאוד פשוטה וכלילה מתומצתת, וכמו כן מצורף אליה גם תרגיל לדוגמה שתלמיד תמיד יוכל לחזור אחורה ולהבין בדיוק במה מדובר. בחלק האמצעי אנחנו יכולים לראות את שלבי פתרון המשוואה בסעיפים ממוספרים. גם כאן הסעיפים כתובים בשפה מאוד ברורה ונגישה לתלמיד, וזה יכול לשמש אותו גם בהמשך. לבסוף אנחנו יכולים לראות שבצד השמאלי דיברנו על משימה, במקרה הזה מדובר בבוחן, קובץ PDF שנשלח ישירות לתלמיד. זהו, כאן אנחנו יכולים לראות ששלחתי לתלמיד קובץ PDF של השיעור ואת המשימת אתגר. כמובן שאני שולחת להורים בסוף השיעור גם עדכון מלא ומפורט אודות ההספק שלנו בשיעור. אני מאמינה בקשר המשולש בין ההורה למורה לתלמיד כמפתח להצלחה. גם אתם הייתם רוצים לתאם שיעור ניסיון ללא עלות וללא התחייבות נוספת ביחד איתי? האם יש איזשהו נושא שהייתם רוצים ללמוד לעומק או לתרגל או לחזק אותו נקודתית לקראת בוחן או מבחן ולא מצאתם עדיין את ההזדמנות לעשות זאת? אם התשובה היא כן והגעתם עד לכאן, אתם מבינים שהגעתם למקום הנכון. אני מזמינה אתכם עכשיו להציץ אצלי בביו, ושם מופיע פרטים נוספים, איך ליצור איתי קשר ואיך לקבל פרטים נוספים אודות השיעור. אז אם ממש התחברתם למערך הלמידה, או שיש לכם שאלה או כל תהייה נוספת, בבקשה אתם מוזמנים לפנות אליי ולשתף אותי בכל דבר שתצטרכו. והדבר האחרון שחשוב לי להדגיש הוא, אל תיתנו לפערים שלכם להתעצם. תודה שצפיתם, ביי!